אתם בעצם רוצים? חבר'ה, אנחנו עדיין בערוץ הילדים, לא הזיזו אותנו מפה. והם לא יעיפו אותנו מפה, ואנחנו נשאר פה עד שנקבל את הטיסה שלנו לחול. יזו, תספר להם. למה אתה צועק? כי מה זאת אומרת למה? אנחנו במלחמה עם ערוץ הילדים. מלחמה. כן, במלחמה. מה? מלחמה. ירמי, ספר לצופים מה אנחנו הולכים לעשות. אוקיי, צופים, רוצים לשמוע מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים לבוא אליכם הביתה, לנקות לכם את המרצפות עם השיש, להיכנס לכם לכל התוכניות שאתם אוהבים, לגליס, לשוברי גלים. לא, אל תבטיח דברים שאנחנו לא בטוח יכולים לעשות, אבל אנחנו כן מבטיחים לכם שאנחנו הולכים להשיג את הטיסה הזו, ובסוף השנה הזו כיתה אחת נוסעת איתנו לחו"ל. עכשיו תקשיבו, הדבר הכי חשוב זה שנתמקד במחאה, אוקיי? הכי חשוב זה שנתחיל לשמור על החדר הזה. ירמי, אתה תלך תשיג אספקת מזון? מה, זה אומר אוכל. כן, מזון זה אוכל. כן, מה הבעיה? אוקיי, אתה תדאג לאוכל. טלפון אחד. נורא, אתה יכול להביא תחמושת? אתה לא מחליט עליי. אני מבקש ממך, אני לא מחליט עליך, אתה יכול להביא תחמושת? אתה לא מסוגל להגיד לי מה לעשות. אני, בסדר, אבל מישהו צריך להביא תחמושת. שלושה מפקדים. אתה, אוקיי, אתה רוצה שמישהו אחר יביא תחמושת? אני חושב שירמי צריך להחליט, למה אתה? ירמי, אתה רוצה לקבל את ההחלטות? אני יכול לקבל החלטות מעולה, אני אתן לך דוגמה. למשל, אתמול החלטתי להפסיק לאכול בשר, והיום אכלתי בשר. אתה רואה, זה שתי החלטות ביום. טוב, בסדר. אני אלך להביא תחמושת. ירמי, אתה תלך להביא אוכל, נורא, לפחות תעשה טובה, תשמור על החדר. זה כל מה שאני מבקש. ליאור, ליאור, ליאור. מה? אולי אתה תלך להביא תחמושת, ואנחנו נשמור על החדר. אנחנו נשמור פה. נראה שאתה הולך. כן, בסדר, אוקיי. אני הולך להביא תחמושת. אז תלך. זה מה שאמרתי, הולך להביא תחמושת. אז אנחנו אמרנו לך ללכת. אנחנו כזה מחליטים פה, מה? תן כיף הפוך. תגיד. אני קצת חושש שליאור יחזור אחרת. למה שיחזור אחרת? היה לי פעם איזה חבר שטס לאיטליה, והוא חזר אחרת לגמרי. וואו, רואי, אני כל כך מתרגש שהחבר הכי טוב שלנו, איתן ברנדס, חוזר סוף כל סוף מאיטליה, וואו. כן, גם... שקט, טלפון. היי, איתן, מתי אתה מגיע? לא, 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 בונג'ור, לא, פיצה... מה הבעיה? פיצה... נו, אין בעיה, אני יודע שכאילו יש לך טעם שונה עכשיו בבגדים, כי היית באיטליה, זה בסדר, לא אכפת לך, אתה נראה חמוד. זה לא משנה, זה לא חשוב בכלל, אנחנו חברים. כאילו, מה זה משנה אפילו? זה לא משנה בכלל. תגידו שזה לא משנה כי אנחנו חברים. אפילו רואי אומר שזה לא משנה כי אנחנו חברים. טוב, נתראה, ביי. דינג דונג. אוי, זה בטח איתן, בוא נפתח את ה... בוא נלך לדלת ונפתח אותה ביחד, בסדר רואי? אני לא יכול, אני שומר. רגע, מה, למה אתה במדים באמת? למה אתה שומר? אני... אתה בבית שלי, אני לא מבין. צ'או אל מיו, מיגליורי אמיגו. וואו, איתן, כמה ש... וואו, רגע, אתה פיצה. מה קרה? למה אתה פיצה? מסתבר שאם אתה באיטליה יותר מחודשיים, אתה הופך לפיצה. מגניב, כן, מגניב. מגניב, כן, מגניב. כן, תכלס מגניב. זה מגניב. תכלס מגניב. מגניב, כן, כן, מגניב. טוב, נאוריי וליאור הלכו, ואני בכלל לא לחוץ מזה, כאילו, זה לא מפריע לי, אני הרי יודע מה עושים, כאילו, זה לא מלחיץ. בגלל זה עכשיו נעבור לפינת ירמי מראיין סלבס. בוא נתחיל את הפינה הזאת, יאללה. אוקיי, אז בוא נזמין את האורח הראשון שלי להיום, כוכב גליס, דניאל מורשת. היי, דניאל! אהלן, ירמי, אני דניאל מורשת. אז מה אתה אומר? רוצה קבב, ירמי, רוצה קבב? אני מכין קבב מצוין, זה ידוע. וואו, אתה נראה ממש טוב במציאות, אתה יודע? אני תמיד עושה צחוקים, מצחיק את החברים, ככה אני, דניאל מורשת. ותגיד, זה לא מפריע לך שכאילו שירן, שהיא בעצם יולי בגליס, איתי עכשיו? היא לא איתך, דיברנו אתמול, לנו פגישה מיוחדת של סושי ומושי, ודיברנו, והיא אמרה לי שבכלל התנהגתם אליה לא יפה. ובגלל זה היא ברכה מכם, איזה סושי היא קוראת זאת. היא קוראת לי מושי. לא, אין סיכוי. היא קוראת לי מושי. לא, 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 אני סושי והיא מושי. דניאל מורשת. מה דעתך שנתחלף? אתה תהיה מנחה בנדחפים, ואני אליאם בגליס. תשמע, אני כבר... תן לי כיף הפוך שנייה. רגע, אולי תעשה סיבוב פה באולפן. וואי, איזה כיף, רגע עוד אחד.
רגע, רגע, צד שני, יש לי בחילה, תעשה צד שני. אכלתי מלא קבב קודם. בוא נעשה סלפי, רוצה, דניאל? תשמע, אני התנשקתי פעם עם איזה, אז סלפי זה קטן עליי. יאללה. אוקיי. שליאור ונאורה יאמינו לי. רגע, רגע, אבל לא רואים אותי. אוקיי. ו... גלי! גלי, זה מחנה לעד, וואו! ליאור, מה אתה עושה שם? את יודעת, קצת מסתלבט, לוקח את הזמן. מה איתך? למה מתחת לשולחן שלי? האמת, זה סוד. אני יכול לספר לך סוד? את יודעת לשמור סוד? אוקיי. איזה התרגשות, זה הסוד הראשון שלנו, מעייני. אל תקרא לי מעייני. אוקיי, מעיינוש. אז הסוד הוא שאני במערב. למי אתה אוהב? זה אלה שצריכים לדעת יודעים. ואת, את לא צריכה לדעת. רק גברים קשוחים ומפחידים כמו סחבק פה יכולים להסתכל בפני הסכנה ולצחוק. ליאור, אני צריכה לעבוד וזה קצת קשה שאתה מסתובב לי פה מתחת לרגליים. חה! אני צוחק בפני הסכנה. תכף אתה מסתכן בביתה, עוף מפה. תגידי רגע, מעיין, מה השעה? למה אנחנו צריכים לנהל את הדיון הזה כשאתה מתחת לרגליים שלי? נו, מה השעה? שלוש וקצת. שלוש וקצת אהבה. שנייה רגע, אני מכוון. זה נראה לי BM. כן, אתה מכוון, סבבה. הייתי בקונסרבטוריום. זהו, באמת באתי לשאול אותך איפה היית. כן, בקונסרבטוריום, וכתבתי את המנון המחאה. תקשיב, זה יסחוף. מה זה הדבר הזה? זה תוף מים, זה הכלי נגינה שלי. זה הכלי הרשמי של כל המלחמות והצבאות בעולם. וקיצור, זה עכשיו נראה לי יסחוף את כל הארץ, וכולם יצטרפו למחאה שלנו. אתה רוצה לשמוע את המנון? אני ממש שמח שעשית את זה, בטח שאני רוצה לשמוע. אז תקשיב. זהו שיר המחאה מכל החזיתות על כנפי הקשר, על כנפי הקשרים והנשרים לעוף לאגמון החולה וביחד כולנו נגיע ונראה. זה רק בית ראשון. מה? עוד מעט זה הפזמון. לא, רגע, בוא נעצור שנייה. זה, קודם כל זה ממש לא אותו, כאילו זה ממש די טוב. אוקיי. זה די טוב. זה מספיק לי. יש שם כאילו מצלולים מסוימים, אבל נאוריי, אין בזה את הקצב של המלחמה, את הטררם, אתה יודע, את הטיק-טק-טוק. חייבים מלודיה, אבל שזה יישאר בראש. עזוב אותך מלודיה. יש לי עוד גרסה, אבל תקשיב. קדימה, יד ביד, צעד בצעד ניצעד, אל עבר המלחמה, כולנו נקבל את הטיסה, טסים לחול עם כל הילדים, כי אנחנו עכשיו מנצחים, כולם ביחד. ירמי, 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 יר. נו, זה כבר לא השיר, אני קורא לך. זה היה די טוב, השתפר, לא מדהים, די טוב. צופים, רוצים אתם לשלוח לנו את שיר המחאה שלכם? צלמו את עצמכם שרים, כנסו לאינסטגרם, תייגו נדחפים, ואולי נשדר את זה כאן בתוכנית שלנו, בחסות אנשים מבוגרים מתגלגלים על שטיח ויש להם בעיות גב. אני מרגיש שזה משהו שלא הרגשתי מאז גיל 15. אליו, מה קורה? אל תשאלו, היה שם משהו... לא, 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 אל תשב. אתה תמחץ אותו. מה הבעיה? הוא עם החץ, לא נעים. אין פה שום דבר, יש פה כל מה של ערוץ הילדים. לא, זה אורח, עזוב. תקשיב, זה לא חשוב, יש משהו ממש מוזר, יש איזה חדר בקצה המסדרון, משהו מאוד מוזר. הלכתי להביא תחמושת, אוקיי, זוכרים שהלכתי להביא תחמושת? כן. זה קרה לפני איזה שתי סצנות? כן. הלכתי להביא תחמושת, ולא יודע שזה חדר ירוק, אתם יכולים לבוא איתי רגע? בוא נראה, נו. אם זה ירוק, סבבה. אין לי, פשוט לבוא איתי רגע. יאללה, תנהיג. אין בעיה, אין בעיה, מעניין באמת. וואי, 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 וואי. וואו, איזה חדר קסום. מלא אורות, פירוטכניקה. וואו, בדיוק כמו ביום כיפור. מה, טוב, חבר'ה, אז מה... נו, מי מכם נכנס לשם? אתה כמובן, כל הכבוד, באמת הקרבה, יפה. אתה צ'אמפיון, אתה צ'אמפיון. מה קשור אני? אני כבר מצאתי את זה, אני עשיתי חצי עבודה. תשמעו, אני מוכן להיכנס בתנאי שתגשימו לי שלוש משאלות. אני מוכן להיכנס בתנאי שתהפכו אותי לאחראי משמרות זהב, אבל בכל הארץ, לא רק בגוש דן, אנחנו שווה זה בדרום. כל הארץ. טוב, טוב, חבר'ה, די, נו, אני רואה שאנחנו לא נצא מזה, בוא פשוט נעשה משלוש ונחליט ככה מי נכנס. וואי, זה פשוט המשחק האהוב עליי אחרי לגו קריות, אז אני ממש בעד. וואי, משלוש יצא אחד, זה המשחק השנוא עליי. חשבתי שתופס את צבעים, זה המשחק השנוא עליך. כל המשחקים זה המשחק השנוא עליי. טוב, חבר'ה, אני רואה שאנחנו לא נצא מזה. בואו נעשה משלוש ונחליט. משלוש יוצא אחד, אני, אתם,
הם. יש, ניצחתי, אני המלך. הפסדת. לא, אני המנצח. לא. הראשון יוצא ומסתכל על אחרים מפסידים. על מה אתה מדבר? אתה לא מבין איך מסתכל. בוא נעשה אותו, בוא נעשה אותו. משלוש יוצא אני. אנחנו. אתם. לא, הם. אנחנו. עכשיו הם. משלוש יוצא הם. אנחנו. אתם, אתם, אומרים אתם. מי? אתם. הם? אתם עכשיו. עכשיו אתם. מי אני? אתם. מי אני? מותר לעשות ככה? מה, סתם ככה? לא, זה גם וגם. רגע, ניצחתי. אבל איזה... אוי, וואו. וואו, אוקיי. אוקיי, זה היה קצת מפחיד. זה היה מאוד מפחיד, מה קצת מפחיד? זה היה כזה מפחיד, למה ברחת כמו נקניקים? אתה הראשון שברחת, על מה אתה מדבר? בסדר, אני קצת, כי אתה ברחת, ברחתי אחריכם, אבל רציתי להראות לכם היש. אני לא חוזר למקום הזה בחיים שלי יותר. לא, היית, איזה אור היה שם, ממש ירוק. אתה מפחד באורות? ירוק, ירוק. אני לא חוזר לשם. לא חוזר לשם. יואו, הלוואי שהיה לנו מישהו שהיה עוזר לנו להתמודד עם הפחד מלהיכנס לחדר הזה. זו הפינה של הזקן החכם, לא כל כך זקן ולא כל כך חכם. אני הזקן החכם. אני באתי לעזור לכם להתמודד עם הפחד שלכם. בואו, בואו, שב, שב. נשב, נשב. אתם תשבו סביבי. סביבך. קודם כל, אתה צריך לנשום. אבל חכם, חכם, תעזור לנו להיכנס לחדר הקסום, אנחנו מפחדים. אתה צודק מאוד, חגב קטן. בואו אני אלמד אתכם איך להיכנס לחדר הקסום. אז קודם כל, צריכים לעשות לה... על ירמי, ספציפית? תחזיק לי את הרגל, ואני אמשיך להסביר. מאוד חשוב, תלטף את הרגל שיהיה נעים. אתה צריך. לא, אתה זה לי גם. אני חושב שהוא סתם רוצה שעשו לו מסך אוקיי, ברגל. אוקיי, מספיק עם הרגל. כדי להצליח להיכנס לחדר הקסום, אתם צריכים לחשוב כמו בת. לחשוב כמו בת? כן. בנות הן יותר חכמות ורגישות, כמו שילוב של כלב וחתול. באמת? אב אוקיי. יאו. הן הכי חכמות בעולם, יותר מעוף החול. למשל, הן מדברות פי אלף יותר מהר מאיתנו. וואו. למשל, את עולמה של קים, מכירים? לא. לא. יא! התקשרו מהקולנוע, אמרו שתחזירי את הפופקורן. מסתבר שנכנסת לסרט ולא שילמת על הפופקורן. אז זה מה שאת עושה במקום לנות לפסיכומטרי. וואי, וואי, וואו, אני לא מאמינה. אני ירמה הבת. הרבה יותר יפה מאירמי. למרות שאירמי גם די יפה בעצמו, נכון ליאורה? נכון, ואני ליאורה, אני הרבה יותר גבוהה מאירמי ונאוריי, וגם היה אנג'ו כאלה, איזה כיף לי. בנות, אבל למה אנחנו מדברים ככה? בנות לא כולן מדברות ככה. נו, מה? אני זרמתי אתכם על הדבר הזה, כזה תוכל להיכנס לחדר. יאללה, בואו ניקח את זה עד הסוף, דבר כמו בנות. אוקיי, אז בנות, מה אתן הכי אוהבות בלהיות בנות? חוץ מזה שאנחנו יותר טובות מבנים, כמובן. אני הכי אוהב את העובדה שאנחנו מתקלחות. בנים מזיעים כל הזמן, גועל נפש. אני הכי אוהבת שאני בת, ואני יכולה לעשות כמה דברים במקביל. למשל, אני הכי אוהבת בזה שאני בת, זה שאני יכולה לכתוב, ויבינו גם מה אני כותבת. כי לבנות יש כתב קסום. וואו, וואו. אז אפרופו קסום, בוא נלך כבר אולי לחדר הקסום. אה, בגלל זה? נכון, בגלל זה אנחנו בנות. נכון, בשביל זה הפכנו לבנות, אז יאללה, בואו לחדר הקסום. לא, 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 בנות יש עירון מצוין. בוא נלך לנשף, זה מה שבנות הכי אוהבות. הנשף? מה נשף? איזה נשף? מה קשור עכשיו נשף? בוא נלך לחדר הקסום. אבל הכי קסום זה נשף.
בנות! בנות! או, בנות! כן. הנה אתן. הלימוזינה שלכן מוכנה, והדייטים שלכם ממתינים לכם באולם בית הספר. וואו, וואו! איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף! למה את אבל מתנהגת ככה? כי ככה לימדו אותנו בטלוויזיה, שבנות מתנהגות. טיפשונת. טוב, בואו נלך. חשף! בבקשה. לנשף! וואו! אז מה הבנות? מתרגשות מהנשף הגדול? אני הולכת להיבחר כמלכת הנשף, וזה בטוח. מה את חשת את עצמך? זה ברור שאני הולכת להיבחר כמלכת הנשף. לי לא אכפת מי תהיה מלכת הנשף. אני רוצה להשתלב בהנהלה של החברות המובילות במשק, ולהיות מנכ"לית מצליחה, ולהרוויח ממש כמו הבנים, ולעשות את כל מה שהבנים עושים, אבל לא להתנסה מעל אף אחד. גם בת רגישה. אני רוצה להיות מדענית, ולהמציא פצצת שלום, וגם תרופה לכל המחלות בעולם, ואני אעשה את זה ממש כאן בדרך לנשף. אישה חזקה. אני רוצה להכין את כל הילדים בעולם, ולא מהאוכל שאני עשיתי, אלא שבעלי בישל, כי אני לא במטבח. אבל איך אני אספיק לעשות את כל זה? הנשף הוא כולה שעה וחצי. אין בעיה, בנות, אנחנו יודעות לעשות כמה דברים בו זמנית. או, בנות, כמה שמחת חיים, כמה נאורים. העתיד הוא שלכן, בנות! העתיד הוא שלכן! רגע, אם שלושתנו פה, מי שומר על החדר שלנו בערוץ? נכון, תסתובב, תסתובב! יאללה! אנחנו במערים, יאללה! סטר! אני מנסה, פשוט מנסה לעשות פרסה ברפם הזה. סטר, זורם לך, אנחנו לא עושים את זה! בסדר, גברת, אני משומע את הצפירות שלך, זה לא יזרז אותי, קצת נימוסים והליכות! אני נוהג פה בלימוזינה, זה קשה! זה רכב מאוד ארוך! יו, זה מזל, אף אחד לא תפס לנו את החדר! וואו, מזל. נדחפים. בואו לחדר שלי בבקשה עכשיו. עכשיו? עכשיו. אז איך היה בנשף, בנות? זכיתם במלכת הנשף? איפה? זה היה משחק מכור. הרי זה היה כך ברור שסיוון, הבת של השרת, תיבחר שוב כמלכה. טוב, טוב, די, זה לא מעניין. חברים, אתם צריכים לקחת את הדברים שלכם וללכת מפה. זה משרד, די, אי אפשר שתישארו כאן יותר. אתם לא תצנזרו אותנו. בדיוק. המחאה כבר התחילה. כל הילדים איתנו, ואנחנו הולכים לקבל את הטיסה הזו לחול בסוף השנה ולקחת כיתה אחת. על מה אתה מדבר? מאיפה אתם יודעים מה הילדים רוצים? מה שאת אומרת? תראי בעצמך. תטיסו אותם מפה. אנחנו מתחפות. אז תטיסו אותם מכאן. עיפו אותם מכאן. תטיסו אותם! תחי המהפכה. תטיסו אותם מכאן. אני נוי, ואני גם משתתפת במחאה של המתחפים, אז תטיסו אותם מכאן כבר. תטיסו אותם מכאן. תטיסו אותם מיד. לטיסה בחול בלי טעם המוסר. יונס המלאה, תטיסו אותם לבד עם כיתה. תטיסו אותם מכאן. נדחפים. תטיסו אותם עכשיו. כל כך מרגש. רגע, רגע, רגע. אני רוצה להבין משהו. אתם הבטחתם לילדים טיסה לחול? אתם לא נורמלים? 21 שנה שאני מנסה לארגן שוקו ולחמניה ל-40 ילד בכיתה. אתם יודעים מה זה לארגן שוקו? באגם בלטון שבהונגריה אין שם כלום! טוס עם כל החברים שלך לחול, ללכת לישון עד מאוחר, לקפוץ לתוך אגם. כל הדברים שכל הילדים בארץ הזאת חולמים עליהם כל השנה ואתם רוצים לקחת את זה מהם? ומה אני אציע לכם טיסה לחול רק לשלושתכם? מה זאת אומרת? רק לנו? בלי לקחת איתנו כיתה? עזבו אתכם את הכיתה, למה אתם צריכים כיתה? שלושתכם ביעד אקזוטי בחול, one way ticket, תחזרו, לא תחזרו, מה זה משנה? נסגור עניין! לא, מה פתאום? מה פתאום? לא, מה פתאום? סוף השנה הזו אנחנו לוקחים כיתה אחת לחול וזהו, שמעת אותי? ואם לא, אנחנו נעשה לכם כזה בלגן, אתם לא תדעו מה לעשות עם עצמכם. טוב, אתם יודעים מה? אני מרשה לכם להישאר פה, אבל בתנאי אחד. אם אתם נשארים פה, אתם לא יכולים לפתוח את המצלמות ולא לעשות כלום. אתם צריכים להתנהג כמו מנחים, כי אתם בערוץ הילדים. אוקיי, אז אני טל מוסרי. אני טל מוסרי. אף אחד לא טל מוסרי. חברים, אם אתם רוצים להישאר פה, אתם צריכים להוכיח לי שזה מה שהילדים בבית רוצים. ועכשיו תעופו לי מהמשרד. תעופו מהמשרד! אני טל מוסרי. ביי! אוקיי, הרווחנו עוד קצת זמן, זה טוב. בואו נבקש מהצופים לעזור לנו. צופים יקרים, צופות יקרות, תעזרו לנו, תתמכו במחאה ונוכל לטוס לחול. בדיוק. אתם זוכרים את השיר שנאורי שר קודם, שיר המחאה? שיר יפה. תקליטו את השיר שלכם יותר טוב משל נאורי ותעלו לאינסטגרם, תתייגו נדחפים. אם נאסוף מספיק שירים, אנחנו נקריא אותם בתוכנית ואנחנו נשכנע אותם לתת לנו טיסה לחול, ואתם תטוסו איתנו לחול, כיתה אחת בסוף השנה הזאת. כן, אנחנו נקריא את הסרטונים הכי טובים שלכם כאן בתוכנית, נראה לרננה שלנו יש את הכל.
כוח. יאללה, חבר'ה, בוא נלך לחדר הקסום. לחדר הקסום? בשביל זה התלבשנו כמו בנות, בואו! אוקיי! בואו, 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 בואו! בסדר, יאללה, בואו נלך לשם, יאללה. בואו, בואו! בואו! אוקיי, בנות. אתם מוכנות? ברור! ברור! למה אנחנו צועקים ככה? אנחנו לא באמת בנות. אה, נכון. אה, נכון.